מהו הדבר הראשון שאנחנו עושים בזמן שאנו ניגשים להכנת שיעור? אנחנו מתפללים ומבקשים את הדרכת האדון על מה שהוא רוצה שנלמד בשיעור. לאחר מכן אנחנו קוראים את הקטע, לפעמים אפילו מספר פעמים, כדי שאדון יוכל לדבר אלינו דרכו. כעת יש לנו מה לתת לילדים. אחרי שביצענו את שני הדברים האלה, נפנה לכתיבת המטרה של השיעור. המטרה צריכה להתאים למסר שאותו ברצוננו להעביר, והיא הדבר הראשון שעלינו לכתוב. המטרה היא דבר כללי יותר שאנחנו רוצים להשיג. לאורך סרטון זה אשתמש בנחמיה פרקים א' וב' ללימוד בשיעור לילדים בכיתות ב' ג', כדי להמחיש את תהליך כתיבת המטרות. המטרה שלי לשיעור שאכתוב תהיה: הילדים יתפללו על נושאים בוערים עבורם. המטרה היא די כללית. על מה הילדים יתפללו? איך הילדים יתפללו? על מה אני מבססת את הרצון שלי שהילדים יתפללו? איך אני בונה את הרצון הזה? לכן, יש לנו כלי עזר שקוראים להם יעדים. כשמסתכלים על חומר לימוד מוכן, שאני מתארת לעצמי שרובכם משתמשים בו, נראה שלכל שיעור יש מטרה. אבל המטרה היא כללית, ולא כתובים יעדים שנעזר בהם כדי להשיג אותה. זהו התפקיד שלכם, כי אתם מכירים את הילדים היושבים לפניכם בכיתה, ואתם מכירים את הצרכים שלהם, ואיך לדבר אליהם גם כן. כתיבת יעדים היא חלק מההכנה לשיעור. דבר נוסף שחשוב מאוד לזכור בקשר לקביעת מטרות, הוא שלשיעור אחד נקבע מטרה אחת בלבד. אם ננסה להשיג יותר ממטרה אחת, לא נשיג שום דבר, ובסוף נראה שהילדים לא למדו את מה שרצינו. חשוב מאוד לזכור גם שכל דבר שנעשה בשיעור חייב לתרום להשגת המטרה שהצבנו לעצמנו. ולכן, חשוב שנקבע את המטרה מראש.